אנחנו פותרים עכשיו משוואה דו-ריבועית, אז זה ניתן את הדוגמה הראשונה. משוואה ריבועית היא נקראת בגלל שיש פה x'ים בריבוע, וזה ברביעית, זה בריבוע, בריבוע, נכון? דו זה שניים. טוב, לא חשוב, אז בואו הגדרות. אתם כולכם שסיימתם כיתה ט' ועליתם עכשיו לכיתה י', כי זה החומר שאתם לומדים בתחילת כיתה י', אתם כולכם יודעים לפתור את זה, רק שאתם לא יודעים שאתם יודעים לפתור את זה. אתם למדתם בכיתה ט' נוסחת שורשים או משוואה ריבועית. פה לא ריבועית, פה ברביעית. אבל תראו מה אנחנו עושים כאשר אנחנו נתקלים בדבר כזה, ברביעית ובריבוע, איך אנחנו יכולים לפתור את זה. אנחנו נעשה דבר כזה, מה שנקרא משתנה עזר. ניקח את x בריבוע ונגיד לו, אתה נקרא לך t. סתם t, מישהו אחר יכול לבחור אות אחרת, אבל נהוג לקחת t. t זה משתנה עזר כזה. x בריבוע זה t. אז כמה זה x ברביעית? תסתכלו, x ברביעית זה x בריבוע בריבוע, נכון? מה קורה שיש ריבוע ריבוע, חזקה וחזקה, אנחנו כופלים. זה x ברביעית. אז בעצם מה יש לי פה? x בריבוע, מה זה x בריבוע? זה t. זה t, אז t בריבוע. אז בעצם x ברביעית, אני יכול לקרוא לך t בריבוע. בוא נלך למשוואה הזו ונשבץ את זה. במקום x ברביעית, נרשום t בריבוע. ועוד 8, במקום x בריבוע, נרשום t. כי זה ככה סימן. פחות 9. שווה 0. עכשיו קיבלנו משוואה ריבועית שאפשר לפתור אותה בעזרת נוסחת שורשים או טרינום. מה נלך, מה נלך? יאללה, בוא נלך טרינום. זה יהיה x מינוס 9, x מינוס 1, מי יהיה חיובי פה? 9. כן? אני זורק מבט, 9 ועוד מינוס 1 זה 8, 9 כפול מינוס 1 זה מינוס 9. תפרקו, אתם אמורים לדעת לפרק טרינום, בסדר? שווה 0. מתי המשוואה הזאת יהיה שווה 0? הופה, התבלבלתי, ותראו שזה יקרה לכם הרבה בשלב הזה. זה לא x, זה t. זה t. אנחנו כרגע פותרים את t. מתי זה יהיה שווה 0? או ש-t שווה מינוס 9, נכון? מינוס 9 ועוד 9 זה 0, כל זה יתאפס. או ש-t שווה 1. 1 פחות 1, 0, ואז הכל מתאפס. לוקחים את הפתרון הזה ואומרים, רגע, t שווה מינוס 9, מי זה t? עכשיו חוזרים, אנחנו רוצים לדעת כמה x, מי זה t? t זה המצאה שלנו. t, אתה x בריבוע, נכון? x בריבוע שווה מינוס 9. x בריבוע יכול להיות שווה למינוס 9? לא. כי אם מעלים מספר בריבוע, אנחנו נקבל מספר חיובי, או 0, אם אנחנו מעלים 0, אבל לא מספר שלילי. ולכן זה לא מביא לנו פתרון, זה אין פתרון. בואו נבדוק, יש לנו עוד t. t, נחזיר את ה-x בריבוע, x בריבוע שווה 1. הפתרון של זה, זה x שווה 1 או x שווה מינוס 1. אז הפתרון של המשוואה הדו-ריבועית הזו זה x שווה 1, x שווה מינוס 1. מה שאנחנו עושים, פשוט משתמשים ב-t הזה, כדי להביא אותנו למצב של משוואה שאנחנו מכירים לפתור אותה, מוצאים את ה-t, אחרי שמצאנו את ה-t, מורידים את התחפושת, מחזירים את ה-x בריבוע, x בריבוע ופותרים. זה הכל, שמחתי לעזור לכם בשאלה הזו, אתם ביקשתם, אני עניתי. לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ, זה משובץ מתוך ספר של גבע, אז אתם יכולים להיכנס לאתר, יש שם את הפתרונות של הספרים של גבע, ללחוץ על העמוד, מספר שאלה ולראות את הפתרון. תודה רבה, להתראות.